Hi, this is Lee from Cato Network speaking. Tell me about one big project that you're currently working on. Data processing. בוקר טיפוסי במשרדי חברת קייטו שבמרכז תל אביב. כאן מדברים, כותבים ואפילו חושבים באנגלית. כמה חשוב שכולם פה ידעו אנגלית? חייבים לדעת אנגלית. אין שום דרך להסתדר פה ובהייטק בכלל בלי לדעת אנגלית מצוין. כל מי שעשה 5 יחידות לימוד באנגלית וקיבל מעל 90 בבגרות שיצביע. כולם. אם מישהו חשב שהחסם הבלעדי בדרך לשכר הגבוה או לתנאים המפנקים בהייטק הוא ההישגים במתמטיקה, הנה עוד מקצוע שבלי להצטיין בו, פשוט אין על מה לדבר. אני חושב שהיה יותר חשוב בתיכון להשקיע באנגלית מאשר בכל דבר אחר, כי את שאר המקצועות הרבה יותר קל לרכוש אחר כך. אנגלית יותר קל לרכוש ככל שיותר צעירים. אלא שגם מי שהצטיין באנגלית בבית הספר עלול לגלות ביום שאחרי שבעולם האמיתי זה לא באמת מספיק. My name is Lydia. I'm digital account manager at... סליחה. לידיה למשל הבינה בגיל 32 שלמרות הציון הגבוה שקיבלה ב5 יחידות באנגלית כדי להצליח כמנהלת דיגיטל בחברת מדיה, היא זקוקה לשיעורים פרטיים. They need and so able to feel pleased and happy. כ-60 שקלים היא משלמת בעבור רבע שעה של שיחה, לרוב טלפונית, וכמוה עוד מאות אלפי ישראלים שופכים אלפי שקלים בשנה כדי לשלוט בשפה הזרה החשובה בעולם. Very, very good. אני חושב שמאז הקורונה אנחנו אפילו מרגישים איזשהו גל הרבה יותר גדול. You know the word cause? To cause something? המערכת החינוך מתעסקת בתיאוריה, ואין שום התייחסות לליבה, שזה הדיבור. וזה לא שלא ניסו. גדל פה דור ששינן את חוקי הפרזנט סימפל. אנחנו נגדל דור שפשוט מדבר אנגלית. בקיץ 2017 הכריז נפתלי בנט, שהיה אז שר החינוך, על רפורמת ענק שמטרתה להקנות לתלמידים אנגלית מדוברת. 70 מיליון שקלים הושקעו, אבל השרים התחלפו וגם התוכניות, ונראה שהמחסור האדיר במורים בכלל ובמורים לאנגלית בפרט לא באמת מאפשר מהפכות. אם חסר לנו 600 מורים לאנגלית, ובעצם נוצר מצב שבתחילת שנת הלימודים כל המנהלים אומרים, יש לי את כל המורים שאני צריך, זה אומר שהוא לקח מישהו מהצוות שלו, שיודע קצת אנגלית, והוא בעצם כנראה אותה שם, או אותו שם ללמד אנגלית. וברגע שזה קורה, אז המורה, עם כל הכבוד, הוא יעשה את כל מה שהוא יכול, אבל הוא לא באמת הוכשר ללמד אנגלית. יותר מ-1400 שעות אנגלית לומדים כל ילד וילדה בישראל במהלך 10 שנות חינוך חובה, החל מכיתה ג' ועד י"ב, ועדיין, לפי סקר שנערך במכון הגל החדש, 45% מבני ה-18 ומעלה מעידים כי הם מתקשים לקרוא עיתון שכולו באנגלית. יותר ממחצית מהם מתקשים לכתוב משפט בלי שגיאות כתיב, ובחמש השנים האחרונות כל סטודנט שלישי לתואר הראשון נדרש להירשם לקורס השלמה כדי לשפר את רמת האנגלית שלו. במועצה להשכלה גבוהה הבינו שכדי לגשר על הפער בין תוכנית הלימודים בבתי הספר לדרישות בשוק העבודה, דרושה מהפכה. החל מהשנה הקרובה, כל סטודנט בכל רמת אנגלית יידרש להירשם לשני קורסים שיועברו באנגלית כדי לשפר את מיומנויות הקריאה, הדיבור והכתיבה. אבל לא שם באקדמיה. מתחילה הבעיה. נתקלמה למצוינות מנסים בכל קיץ לצמצם את הפער. 3 שבועות של לימודים אינטנסיביים במסגרת בתי הספר של החופש, 5 שעות ביום, 5 ימים בשבוע עם 2 מורים בכיתה. זה אקסלרטור של אנגלית. פשוט אקסלרטור. הרעיון הוא שהילדים יקבלו בכמעט 4 שבועות כמות של שיעורי אנגלית שישוות ערך למה שהיו מקבלים ב6 או 7 חודשים של שנת הלימודים. הפרויקט המסובסד פועל ביותר מ-40 ערים בפריפריה, והשנה יעידו המורים וגם התלמידים, הצורך בתגבור היה גדול במיוחד. How do you feel about, yeah, going back to school? I'm scared that I'm going to fail because I don't learn a lot because the Zoom and... עד כמה השפיעה הקורונה על השליטה של התלמידים באנגלית? ניסינו לבדוק. במרכז למצוינות שבגבעתיים קיבצנו תלמידים מכל קצות הארץ. אני מקריית אתא. אני מאילת. מבארת מפתח תקווה. מבאר שבע. כולם סיימו כיתה ה', הגיל שבו נהגו עד לא מזמן לבחון ילדים במבחני המיצב. זו שפה שאני מאוד מתחבר אליה. סבבה, קיבלתי 94 בתעודה. סבבה.
האמת שאני לא, אני בסיסי, אני 50-50. בניסוי הקטן שלנו ביקשנו לבדוק איך התמודדו ילדי דור הקורונה אחרי שנה שלמה של לימודים בזום. השנה הזאת הייתה מאוד קשה, ובמיוחד עם כל הקורונה גם החומר היה קשה. מאוד מוזר, בזמן הקורונה בזומים זה היה כל פעם בעיות אינטרנט. אלה מבחנים שילדים בגילכם עשו לפני שנתיים. טוב, כולם מוכנים? כן. שעה וחצי מעכשיו, בהצלחה. בהצלחה, תודה. בעצם מה שאתם רוצים לעשות עכשיו זה להאזין לכמה משפטים. טופז היא מורה ותיקה לאנגלית שמודעת מקרוב לקושי ללמד את השפה במערכת החינוך. בכיתה של 30 תלמידים בבתי הספר, אני רואה את זה בתור מורה, יש קושי אדיר באמת לקיים שיח, והתלמידים לא מקבלים מספיק הזדמנויות לדבר. את המצוקה הגדולה של התלמידים בתקופת הקורונה היא הרגישה גם בשיעורי הזום שהעבירה לילדים בכיתה וגם בעלייה החדה בביקושים לשיעורים פרטיים בפלטפורמה שהקימה Buddies. And Danny, are you ready? I'm ready. אנחנו מציעים שיעורי אנגלית אונליין באורך של 25 דקות, כשאנחנו מחברים בין התלמידים והתלמידות שלנו לבין מורים אמריקאים שחיים בכל מיני מקומות בעולם. ביקשנו מטופז לבדוק בעבורנו מה היו הישגי התלמידים במבחני המיצב. אז סבבה. לא היה קל מדי ולא היה קשה מדי. הרגשתי שהיו דברים שהתקשיתי בהם והיו דברים שקצת פחות. היה בסדר, קצת מאתגר. היה שאלות שלא הבנתי אבל הסתדרתי. היה לי ממש קשה, ואני מבין עכשיו שאני ממש בפיגור בחומר. והנה התוצאות. אני במתח, בדקת? בדקתי את המבחנים, כן. אפשר לראות פה כל מיני פערים שאני חושבת שחלק מהם בהחלט נפערו פה בזמן הקורונה. הציון הממוצע בתרגיל הקטן שלנו היה 64 מתוך 100 נקודות, ירידה של 3 נקודות בלבד מהממוצע הארצי של תלמידי כיתות ה' לפני שנתיים. בפרקי ההזנה ואוצר המילים הציונים היו יחסית גבוהים, בהבנת הנקרא ובכתיבה לעומת זאת, ההישגים היו נמוכים. במבחנים האלה אנחנו יכולים לראות, לדוגמה, את המשימת כתיבה. בסוף כיתה ה' מצופה מתלמידים לדעת לכתוב משפט באנגלית. יש כאלה שפשוט ויתרו. כלומר, הם מגיעים למשימת כתיבה והם לא יודעים איך להתחיל אפילו, הם לא יודעים איך להתמודד עם זה, הם לא יודעים איך נראה משפט. ותלמידים בסוף כיתה ה', בשנה שהיא רגילה, בלי זום, בלי פערים, בלי סגרים, הם מצופים לדעת שבכל משפט יש פועל, לדוגמה. אני מרגישה שיש פער, שנוצר פער משמעותי של השנה הזו, שאני מאוד מאוד מקווה שמערכת החינוך תיתן את הדעת ותצמצם את זה, כי גם ככה רמת האנגלית הנלמדת בבתי הספר היא לא לשביעות רצונם של רוב ההורים. בלי שום קשר לקורונה, לא קורונה, אנגלית בארץ, צריך לעשות משהו. If you're happy and you know it, blow your kiss, mwah! ויש מי שחושבים שהדרך היחידה להבטיח לילדיהם שליטה טובה באמת בשפה היא להתחיל מוקדם. מוקדם מאוד. גלי, what color do you want? Yeah. Yellow? I want, yeah, orange. Orange? אצלנו הכל באנגלית, כמו שאתם רואים, כאילו הסדר שלנו, הלוח, כל הדברים, השמות של הילדים, על המגירות, הכל באנגלית. כל אחד מהילדים בגן הזה, אינגלסיטו, שבתל אביב, נולד להורים דוברי עברית, שהחליטו בדיוק כמו דבי מנהלת הגן, שלא לחכות למערכת החינוך. You need to find them here, all the gold medals. לא סומכת על מערכת החינוך שתקנה להם את השפה ברמה מספיק גבוהה? לא, אני לא. ברגע שזה מתחיל בגיל כל כך צעיר, הם ממש רוכשים את השפה כשפת הם. זה לא חייב גם להיות גיל אפס. כאילו, הילד שלי נגיד התחיל את הגן בגיל שנה וארבע, ועדיין זה שפת הם לכל דבר. הוא מדבר אנגלית, מדהים. לדעתי, אחד הסיבות שלא מתחילים בגן או באלף, זה כי אין מספיק מורים בשטח לעשות את זה. הפתרון אמנם לא זול, גנים פרטיים דוברי אנגלית עולים בעשרות אחוזים יותר מגנים פרטיים רגילים, ובכל זאת נראה שהטרנד צוחף עוד ועוד הורים. אנחנו מלאים לשנה הבאה, גם לגן, גם לצהרון, ואנחנו יש לנו רשימות המתנה. אולי בגלל שההשקעה בתחילת הדרך יכולה במקרה הזה לחסוך לא מעט תוצאות על חוגים, קורסים ושיעורים פרטיים בעתיד. הלו, ניפולי, פולי, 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 פ
מגורמים במשרד החינוך נמסר כי המשרד מקדם בשנים האחרונות מספר פעולות שנועדו לקדם אנגלית מדוברת, בהן בחינת בגרות מתוקשבת וביצוע בחינות בגרות ללא מילון, אלא על בסיס של אוצר מילים. את האנגלית המדוברת בודקים גם בחטיבות הביניים, ובנוסף, לעשות פעולות של הסבת מורים להוראה באנגלית.